אוקיי חברים, אנחנו ממשיכים. בסרטון הקודם אנחנו ראינו איך אנחנו מתחילים לעבוד עם המערכת, איך מתחברים ואיך שולחים חומר בצורה של PDF, תמונות או אקסלים. עכשיו אנחנו רוצים לראות מה קורה אחרי שחומר חוזר מהמערכת והסטטוס משתנה לסריקה הסתיימה. אז בואו ניקח את הפנייה הראשונה ששלחנו וניכנס פנימה. מה אנחנו רואים? אנחנו רואים קודם כל את החומר שנשלח ושגיאות, אוקיי? זה מסך שגיאות. מה חסר? חסר לנו כאן מספר דברים שהמערכת לא הצליחה למצוא, ואת הדברים האלה אנחנו צריכים להוסיף, אוקיי? אז מספר עובד, אנחנו רואים פה מספר עובד, לא הצלחנו להביא אותו, אז הנה ממלאים אותו. לוחצים על שמור שינויים. השינויים נשמרו, גם כאן מספר עובד, לא הצלחנו להביא אותו, מוסיפים אותו, שמור שינויים, וגם כאן אותו דבר, מספר עובד, שלא הצלחנו להביא אותו, מוסיפים אותו, ושומרים שינויים. ופעם אחרונה, אותו דבר. סיימנו לעבוד על כל השגיאות שנמצאו, לא נמצאו יותר שגיאות, ואנחנו יכולים לראות מה קרה לתוצאות הסריקה. אם פותחים כאן מצד ימין תוצאות סריקה, אנחנו יכולים לפתוח כאן שתי מחיצות, אחד זה תלוש שכר, השני זה דוחות נוכחות. פותחים את התלושי שכר ולוקחים את התלוש שכר הראשון. עכשיו, זה שהייתה לנו שגיאה, זה לא אומר שהכל תקין לגמרי, כן? אבל אנחנו יכולים לראות מסך אחד ליד השני, זה המקורי שלנו, אוקיי? זה התלוש שכר המקורי, רואים אותו כאן יפה, וזה בעצם מה שהמערכת הצליחה לזהות, אוקיי? אפשר פה להזיז קצת, לעשות את זה יותר נוח, יותר גדול. מסתכלים כאן את הנתונים, בסדר? מעסיק אחד, שם עובד כאן נקרא לא תקין, בסדר? בגלל שאני הסתרתי פה את שם העובד, בסדר? אפשר לתקן את זה, בסדר? סתם, אריאל, רזיאל. שכר בסיס, אנחנו רואים כאן שנמשך שכר בסיס, 37 שקלים 16 אגורות, זה נלקח מפה. פה אנחנו רואים טבלה עיקרית של מרכיבי שכר. אפשר לעבור על הטבלה הזאת ולראות שהכל נקרא כמו שצריך. אם מזהים שמשהו לא בסדר, לדוגמה, פה חג 312.14 ופה 312.14, אבל נניח שהיה פה לא 14 אלא 15 ואנחנו רוצים לתקן, פשוט מקליקים, מתקנים, שים Enter ואחרי זה שומרים את השינויים, בסדר? ככה זה עובד על כל טבלאות השכר. יש כאן את הטבלת שכר של ההפרשות, בסדר? שלוקחים אותם מפה. בתלוש הספציפי הזה לוקחים מפה, תלושים אחרים נלקח ממקום אחר כמובן. יש את הטבלה של היעדרויות, בסדר? לא נכנס כרגע מה בדיוק, האם זה נכון או לא נכון, אבל יש את הטבלה של היעדרויות. יש את הניכוי רשות, כאן זה ריק, לכן גם כאן זה ריק. ופה מאוד פשוט לעבוד עם זה, זאת אומרת, אם יש משהו שלא נכנס, אז מוסיפים שורה, לוחצים על הכפתור מוסיפים שורה, אם השורה מיותרת מורידים שורה, ולאחר מכן פשוט מאוד שומרים את השינויים. אותו דבר על דוחות נוכחות. פשוט וקל, מעלים את הדוח נוכחות לחודש הראשון שנסרק, ואפשר לבדוק שמה שנמשך, אוקיי? זה אותו רזיאל, אותו מספר עובד, חודש, בסדר? אפשר לשנות דרך אגב גם פה ולשמור שינויים. וכניסה יציאה, אוקיי? אז אנחנו רואים כאן כניסה, יציאה, כניסה, יציאה, בחור פה אני רואה עשה משמרות לילה, ואחרי שבדקנו את הכל, בסדר? לרוב מערכת עושה את זה טוב, בסדר? אין הרבה, אנחנו לא מוצאים הרבה תקלות, בסדר? אבל תבדקו,
אוקיי? תסתכלו על זה, תבדקו. יופי, הכל עבר, אפשר לעבור גם להסתכל על חודשים אחרים. כמו שאתם רואים, המערכת פירקה לבד, כן? פירקה לבד את התוצאות סריקה לחודשים, בסדר? ואחרי שעשינו וידוא שהכל תקין, דוח שגויים נקי, 0 שגיאות, בסדר? פה אנחנו גם רואים, נסרקו 8 דפים, 4 חודשים ו103 משמרות, אוקיי? מערכת זיהתה את זה לבד. עכשיו אנחנו יכולים לעבור לסלוט הבא בתפריט, וזה פרמטרים לחישוב. אם אנחנו פותחים פה את הפרמטרים לחישוב, אתם תראו שאנחנו נראה כאן את הקבצים שהתקבלו, אוקיי? 2 קבצים. אנחנו רואים אותם בתצורתם המקורית, בסדר? בסטריפ אחד גדול. ויש כאן עוד סעיף בתפריט, עדכון נתוני העסקה, וזה סעיף מאוד מאוד חשוב. מה אנחנו רואים כאן? אנחנו רואים כאן פרמטרים שלפיהם המערכת תבצע חישוב. אפשר לשים פה שם מעסיק, ח"פ מעסיק וכתובת מעסיק וכמות העובדים במסגרת החוזה. כל השדות האלה יהיו מאוד רלוונטיים לאלו שהם בודקי שכר, והם צריכים לבדוק אחוז ממסגרת החוזה, אוקיי? אחוז של העובדים. אנחנו יכולים למלא כאן את השכר לשעה של ברירת מחדל, למשל, אין שעה במשמרת מסוימת, אוקיי? או אין שעה בתלוש שכר. שכר לשעה, אז, או אין דוחות של תלוש שכר, אז הפרמטר הזה יילקח מכאן. הלאה, כאן זה בעצם ההסכם הקיבוצי. כרגע אנחנו תומכים ב3, דין כללי שמירה וניקיון. תרצו שנוסיף עוד, נוסיף עוד. להוסיף הסכם קיבוצי לוקח בערך יום עבודה, לא בעיה. בואו נבחר למשל שמדובר על הסכם קיבוצי שמירה. דמי הבראה, חודשי או שנתי, שמירה זה חודשי, איך משלמים שעות נוספות, או 9% גלובלי או תשלום לפי שעות, נבחר תשלום לפי שעות, כמות שעות שבועיות, טוב, בדרך כלל זה 42, פעם זה היה 43, אז אם אתם בודקים עכשיו תלושים של לפני השינוי, אז תקפידו לעדכן כאן. אוקיי, כמות שעות רגילות ביום, כאן הברירת מחדל זה 8/4, אפשר לשנות את זה ל9, עדיין המערכת תשמור על חישוב של 42 שעות בשבוע, ויתר הפרמטרים כאן, בסדר, פרמטרים הרגילים שאני מניח שאתם מכירים. כאן שימו לב לעניין של ההפסקה, במידה והעובד נגיד מורידים לו 30 דקות הפסקה, אז כותבים פה 30 דקות הפסקה. אם ההפסקה הזאת היא באה רק אחרי נגיד 5 שעות, אז שמים פה 5 שעות, בסדר? והמערכת תעשה את החישוב הזה. כאן יש לנו את האחוזים, כאן התחלה של מנוחה שבועית, אוקיי? יום שישי ב4 מתחילה מנוחה שבועית, יום ראשון ב4 בבוקר מסתיימת המנוחה שבועית, וכאן זה שעת התחלה וסיום של החגים. כל הנתונים האלה הם הכרחיים לביצוע חישוב. עכשיו, ביצעתם חישוב, ואתם רוצים לשנות, לא קרה שום דבר, חוזרים לפה לעדכון נתוני העסקה, משנים משהו, והמערכת תבצע את החישוב. רק תיקחו בחשבון שהחומר שהיה עם החישוב הקודם הוא לא נשמר, אפשר אחרי זה לשנות חזרה ולעשות שוב פעם חישוב, ואז מערכת שוב פעם תשנה. או שאפשר להוריד, אני אראה לכם עוד מעט איך, לאקסל, ולשמור את זה בצד. אז אנחנו לוחצים עכשיו על כפתור של שמור פרמטרים, והופ, הופיע לנו פה תיקייה חדשה שנקראת תוצאות חישוב. אפשר לסגור את הפרמטרים לחישוב, תוצאות סריקה כבר הסתכלנו, ובסרטון הבא אנחנו נדבר על מחיצה של תוצאות חישוב, שבה יש הרבה מאוד בשר, אוקיי, חישוב שבעצם המערכת ביצעה. אז חברים, בסרטון הזה אנחנו דיברנו על בדיקה של תוצאות סריקה, איך הסריקה מגיעה ואיך מסתכלים על זה. אנחנו דיברנו על פרמטרים לחישוב, בדקנו איך אנחנו מגדירים אותם, איך מבצעים את החישוב עצמו, ובסרטון הבא אנחנו נעבור על כל תוצאות החישוב, מה שמערכת עשתה. נתראה סרטון הבא.